למה? מה המשמעות של זה? אני לא רוצה לצאת מהמצב פשוט, כמו כולם. קוברי כולם מה... לא, נגיד שאני רוצה, רוצה. בסדר, אבל מה קרה? אפשר להבין את המשמעות, אתה כבר יודע. לא, כי יש צורות. לא את המשמעות הכללית, המשמעות הכללית הבנו, את הצורה, למה זה ככה, למה זה ככה, למה זה בגלל זה, מה המשמעות של זה. יש צורות. אבל אלוהים לא מבין את זה. יש צמצומים. אלוהים לא מבין את זה. הוא גם מבין את זה. שנייה, אתה מבין את המוחלט, תתרגז. בפרספקטיבה של אלוהים, אתה מבין את המוחלט. אבל את הצמצומים אתה לא מבין, כי אתה בצמצום. כאילו, אתה מבין את המוחלט שהכל אחד תמיד, אבל למה זה דווקא ככה ולא אחרת? בתשובה של צמצום אתה צריך לחפש את התשובה. כאילו, אתה יודע מראש את התשובה שזה אחד, אבל אני לא מחפש את התשובה שזה אחד. זה שזה אחד אני יודע. אני מבין איך זה הולך לאחד אני, אבל אני מנסה להבין שכלים נוספים. אתה גם מצמצם את זה, את עצמך, ומנסה אתה מסתיר את עצמך מעצמך, ואז מגלה את זה. משהו כזה.